מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לפרק נוסף של חדשות האייטר. כאן מתן, האייטר הכובש. NVIDIA מכריזה מלחמה על אינטל. בצעד ענק הודיע על רכישת חברת ARM, יצרנית מעבדים ב-40 מיליארד דולר. NVIDIA החליטה לרכוש חברה נוספת להחזקתה, וכך להגדיל את כוחה בשוק העולמי. ג'נסון הואנג, מייסד ומנכ"ל NVIDIA, אמר, הנהלת ARM תישאר בבריטניה, אנו נרחיב את הפעילות במדינה, ונקים מרכז מחקר ופיתוח שיתמוך בטכנולוגיות חדשות. בו נבנה מחשב על המבוסס על מעבדי ARM. זה יהיה מרכז מחקר טכנולוגי בעל חשיבות עולמית. מייקרוסופט תלתה ממעמקי הים את אחד ממסדי הנתונים בשם Project Natick, והכריז על הניסוי כהצלחה כאשר אחד מעובדיה תיאר שהמיכל שהוא עלה היה מאוד נקי ושמר על המידע ומטרות הניסוי. האם נתחיל לראות מסדי נתונים מתחת למים בכדי לחסוך באמצעי קירור חשמליים? שמועות על 3060 Ti במהלך השבוע דלפו לרשת פרטים טכניים לגבי כרטיס חדש שכנראה יצא לשוק במהלך החודש הבא, ככרטיס ביניים של הדור החדש. נמתין להכרזה רשמית מבית NVIDIA. זו לא סתם סיבית, זו סיבית אירופאית. איקאה, יצרנית הרהיטים הגדולה בעולם, וחטיבת ROG של אסוס הכריזו על שיתוף פעולה חדש ומעניין של ריהוט גיימינג שאמור ליצור סביבת משחק חדשנית במחשבה על נוחות המשחק האולטימטיבית. מעניין לראות מה יצא מזה לטובת עולם הגיימינג. רוקט ליג הופך לחינמי ב-23.9 בחנות של אפיק, וכל מי שיוריד אותו ב-30 הימים הראשונים יקבל קופון של 10 דולרים לחנות אפיק, ויוכל להשתמש בו על כל מוצר מעל 14 דולר, ובנוסף ברגע שתפעילו את המשחק תקבלו שתי מתנות, Hot Rocks Trail ו-Sun Ray Boost. AMD חושפת את גוף הקירור של כרטיסי הדור הבא מסדרה 6000. ניתן לצפות במודל תלת-ממדי של הכרטיס במשחק פורטנייט. מידע נוסף על טכנולוגיית RDNA 2 ייחשף לקראת סוף החודש הבא. גלוריוס הכריזה על מודל O אלחוטי חדש, שיהיה זמין לרכישה החל מ-23.9. מעניין לראות איך גלוריוס ישמרו על האיכות עם תג מחיר נוח של 80 דולר. סוני שחרר פוסטר ועליו מצוין המחיר של קונסולת הדור הבא, הסוני פלייסטיישן 5! גרסת ה-All Digital תעלה 400 דולר והגרסה עם קונן דיסקים מסורתית תעלה 500 דולר. עד כאן לחדשות השבוע, אני הייתי מתן, הייתי רק כובש. אם אהבתם את התוכן, שימו לייק, שימו סאב, תלחצו חזק חזק על הפעמון. יאללה ביי.